טוב, אז אנחנו מתכוננים לאפריקה. תיקים מוכנים, תיק שלי, תיק של דיוויד. שמה? דייב. מה גבר? מה, בתחתונים? מה? מה, בתחתונים? לאיפה? אתה מתרגש? מה אתה מצפה מהטיול, בייבי? זה נראה אריה, נמר, פיל, זאב. וצ'יטה. וגם נחש. זה נראה נחש. חלקה. בוקר טוב, אדיס אבבה, בוקר טוב, אדיס אבבה. בוקר טוב, אדיס אבבה. בוקר טוב, מיקוש. אדיס אבבה, בבוקר, נופים של העיר מהחדר במלון. אנחנו נוסעים ברחובות אדיס אבבה. בנסיעה ברחבי העיר ניתן לראות שיש המון בנייה חדשה, המון התפתחות. Welcome to Addis. אנשים נחמדים מאוד, אדיבים, מוניות ישנות. שנות ה-80, 70, בכלל הרכבים ברובם ישנים מתפרקים. תמונות של הנופים, הנסיעה העירונית. באדיס אבבה, פחונים. ברוכים הבאים לחדרנו הדל. במרחק של בערך 40 דקות טיסה מאדיס אבבה, שוכנת העיר הרבמיץ'. טסנו להרבמיץ', למלון מפנק על צל ההר. שבנוי כולו שלום, בשלישית מחומרים טבעיים, עץ, אבן, אורות, אדמה. פשוט הרגשה של להתחבר לטבע. מקום מהמם, מהמם ביופיו. זה החדר אוכל של המלון. שהטרסה שלו משקיפה לנוף מטורף עם שתי אגמים וג'ונגל מתחת. מפה בעצם זה הנקודת יציאה לאומה ואלי, האזור של השבטים בדרום אתיופיה. מפה שכרנו רכב עם נהג ויצאנו לנסיעה של סביבות 9 שעות דרומה לגבול של אתיופיה עם קניה. הנסיעה ארוכה, כולה על דרכי אפר. הנופים בדרך משגעים, כפרים קטנים, עיירות, נוסעים בתוך עדרים של פרות ועיזים, ילדים קטנים עם בקבוקים של מים הולכים בצדי הדרך וצועקים איילנד, איילנד, הם רוצים שתזרוק להם את הבקבוק. דייוויד מחזן, מה את עושה לי וידאו? תגידי לי, מה את חושבת שאני רואה בוידאו? תראה לנו איך אתה מחזן. ככה אני מחזן. היי
הילדים בצידי הדרכים מנסים לעצור את הרכב, לתפוס תשומת לב, כל דבר שהם יכולים קצת לתקשר עם התיירים. עצרנו בדרך לחוות קצת חריש טבעי כמו לפני 1,000 שנה עם מחרשה ופרות. ממלאים דלק באתיופיה. פייפר. Oh, I'm Rasta, Denver. הדרך לא פשוטה, ועם הנופים המטורפים האלה חייב לעצור מדי פעם, לנשום, להסתכל, ליהנות מהנוף. הטבע, בכל פינה, פשוט חי, מהמם. נרדמה קצת בדרך, אני לא מסוגל לישון בנסיעות כאלה ארוכות, במיוחד לא שהכל קופץ וזז לכל צד. שפו, לא יודע איך היא מצליחה לישון ככה. אני ממותק לכם, עופים מהחלון, לא מסוגל להוריד את המבט כאלה, ואני מפספס משהו. הגענו לעיר, שוק, הסתובבנו, פגשנו אנשים, דיברנו איתם, והיה ילד מאוד מיוחד ששיתף אותנו בסיפור שלו. אני משבט המר, קוראים לי שלו. אנחנו גרים ביחד ואנחנו 7 ילדים. אנחנו גרים בפנימיה וההורים שלנו גרים בכפר. אנחנו גרים עם אנשי הבשה. כשאסיים את לימודיי, אני רוצה להיות רופא, אבל אם לא אבצע את המסורת של קפיצת השור, לא אתחתן. אז אחרי 9 שעות נסיעה מפרחות, הגענו לשבט ההאמר. החוויה הייתה חוויה מטורפת, צבעים שלא ראיתי בחיים, אנשים שלא ראיתי מחוץ למסך בנשיונל ג'וגרפיק, הרגשתי כאילו אני באיזשהו פרק של נשיונל ג'וגרפיק. בעצם מה שאנחנו הגענו אליו זה טקס חניכה שילד הופך להיות נער, ולטקס קוראים בול ג'אמפינג, כי בטקס הזה הנער בעצם, הילד שהופך לנער, קופץ מעל שברים.
קופץ מעל הבול. אנשים אוספות את הפרות ומעצבנות אותם, עושות להם רעש, משגות אותם, שבצד חלק אחר של אנשים רוקדות במעגלים. כאן אנחנו רואים את מיכל שהחליטה להצטרף לריקודים. הן תוקעות בשופרות ויש להם על הרגליים מין פעמונים כאלה שיוצרים את כל הרעש הזה. אחד מאנשי השבט לא כל כך התאים לו שמיכל רוקד עם נשות השבט, אז הוא ביקש ממנה לצאת. כנראה שזה לא היה נראה כל כך טוב בתמונות של התיירים שצילמו. ואחרי שעות של קפיצות וריקודים, הם עושים את הפרות, מעמידים אותם בשורה, ואנחנו ממתינים, המתנו ממש המון המון זמן, אבל החוויה היא חוויה יוצאת לאופן. עומדים וכל רגע, זה נראה לקוח מיקום אחר, מיקום מקביל. אנשים רוקדות בצד במעגלים, נער סלש גבר מתכונן בצד השני, וסוף כל סוף הגיע הרגע, הוא קופץ מעל השברים והמון צועק ומריע. כמובן הוא עושה את זה עירום, ביום היוולדו, כל התיירים עומדים בצד, מצלמים. ועוד קפיצה, 3, 4, 5, 6, 7 פעמים הלוך חזור, עד שהוא הופך להיות גבר. זה אחד הטקסים המדהימים שראיתי בחיים שלי. טקס נגמר. כולם מתפזרים הביתה אחרי שעות של ריקודים וקפיצות. וחוויה שאני בטוח לא אשכח בחיים. ואנחנו חזרנו למלון לראות השקיעה המדהימה. לנוח קצת, להירגע. ויכול לקפוץ בטרמפולינה ולישון. שיח בר, שפן, שפן צהלה. המלון עצמו הוא סוג של שמורת טבע, הוא יושב בתוך שמורת טבע. בתוך המלון מסתובבים חופשי חזירי בר. אנחנו למשל הלכנו לבריכה, היו שתי חזירי בר בכניסה. ציפורים טורפות בכל מקום. ציפור טורפת, פשוט מחוץ לחלון של החדר. בז יפהפה. יושב, מביט לנוף. ובערב לקינוח, ריקודים אתיופים מסורתיים. חוויה שאי אפשר לשכוח בחיים. אתיופיה, מומלץ. בחום רב.